היינו במשמרת שגרתית, אני כמפקדת העמדה. במהלך המשמרת הלוחם שהייתי זיהה נער פלסטיני חשוד, מתקרב לכיוון העמדה. הלוחם ביקש ממנו להזדהות, ידי תעודת זהות. בשלב מסוים זיהיתי שהנער הפלסטיני שולף אקדח. הבנתי שיש לי כמה שניות לבצע את הירי, אחרת הלוחם עלול להיפגע. דרכתי בזריזות את הנשק, ביצעתי ירי לעבר החשוד ונטרלתי אותו. לא היססת, לא חששת לרגע? לא היססתי, לא פחדתי. פשוט לא היה זמן לחשוב על הפחד. האדרנלין זרם בגוף, זה משהו שימנו אותנו לעשות, זאת המשימה שלנו.